אם לא היית בעולם הפיננסי, איפה היינו פוגשים אותך היום? כנראה שהייתי מדריך טיולים בחול. מה אנשים מופתעים לגלות עליך? שאני בשלן על חלל. השחר או נוטלה? השחר זה גם בבעלות משפחתית. מה יותר מלחיץ, חוסר ודאות או חוסר שליטה? דפנטלי חוסר שליטה. סדרה אהובה? שובר שורות. מה מרגיע אותך? טיול משפחתי, רצוי באוסטריה. לעבוד לבד או בצוות? יודע לעבוד לבד, אבל זה הרבה יותר כיף בצוות. כמה קפה ביום? 5, הודעה קולית או טקסט? טקסט, תזכורת על פתק או בטלפון? פתק, אולד פשן. שיר שעושה לך מצב רוח טוב. אני יוצא חיל הים, אז בוא אלינו לים. איש של בוקר או טיפוס של לילה? לגמרי טיפוס של לילה. פודקאסט או מוזיקה? פודקאסט. שגיא יוגב בשבילי זה? מקום נפלא של אנשים נפלאים, שגורמים לך להרגיש בבית מהרגע הראשון. ברדיו, חדשות או מוזיקה? חדשות, אבל במידה. לכתוב הכל או לזכור בראש? פעם הייתי זוכר בראש, אבל היום אני כותב הכל. וואטסאפ משפחתי, על שקט? לגמרי על שקט, אשתי כועסת עליי. אתה יכול לשבת עם כל בן אדם בעולם לקפה. מי אתה בוחר? בוחר את וורן באפט, גורו בתחום ההשקעות, אישור השראה. ומשפט לסיום? תישארו אופטימיים. מדהים.